תן לי פס. הופה, תופס את הכדור. אופיר רוצה לעשות גליץ' ואני נותן לו, אני מרים לו, אבל אופיר לא מצליח. אופיר נותן לי אחורה. אופיר מחזיר לי, אני מוסיר לו לשם. אופיר, איזה גולסו, זה מה שנקרא גולסו. גולסו זה גול וגם לסו. אז בואו נמשיך. אופיר, האם הוא יפגיע לי? עוד עצירה. יאללה, קדימה. עכשיו אופיר בועט. תביטה, איזה עצירה. מה? אבל איזה עצירה, חברים. איזה עצירה. אנחנו שותים הפסקת מים. רצתי לכיוון הזה בפסטה. אבל אתה אומר שאתה תוותר לי, ואתה לא, אתה אומר את זה. אתה בוא לכיוון הזה, אני מזנק לכיוון, אוקיי? יאללה, וחזרנו מהפסקת שתייה. האימון ממשיך. קדימה. חלק 2, אגב. יאללה, קדימה. אני אומר, הוא מבט לשם. הוא החמיץ את זה. הוא נפל פשוט על הרצפה, לא ראיתם את זה. אם תראו את זה, אנחנו נעשה חלק של צחוקים. אז תשימו לייק ותרשמו כמובן. עכשיו אופיר. בואו נראה אותו מפגיע. אני קושלת. אופיר, הגיע תתמו לייק וסטופיקאי. סטופ! מרביצים לו. ועכשיו נפלנו. נשמע. בואו דומה. שימו לב לגול. הופה, מרים. גול אסור. יש גול. עכשיו אני עם הכדור. אסתי הגרוע. איך אופיר שם את הגול הזה? ידי ממש סברתי. אופיר, סיכום. מה? טוב, הוא לא מקשיב. יאללה! שימו סאב, שימו לייק. עכשיו אנחנו הולכים לעשות לכם חלק 3 של צחוקים. ספרייז!